היי לכם, שלום, אתם על הפודקאסט של נדב ואלעד. מה שלומך אלעד הערב? בסדר, מלחמה וזה. קצת שפוף. ממש. אבל פודקאסט זה אמור לקחת אותנו למקומות אחרים לגמרי. קצת אסקפיזם, אסקפיזם. זאת המילה של התקופה. המילה של התקופה זה אסקפיזם? אחת מהן. אתה מרגיש את זה? שומע את זה. ואתה חושב שהצליחו לייצר אותה? אנשים מצליחים לייצר אסקפיזם לעצמם בתקופה הזאת? אני לא חושב שאפשר. אני אגיד לך גם למה, כי אומרים שאחד הדברים המרתקים ביותר הוא שכל בן אדם לוקח את התקופה הזאת למה שמדבר אליו. מה שמוביל אותי לדבר על הבמאי המפורסם ביותר בעולם, אני חושב שיש אנשים שרואים בסוג של אל טרנטינו. כן? הוא עבר, כמו שאתה יודע, לגור בישראל לפני כמה שנים. לפחות חלקי, לפחות על פי מה שמפורסם. ואם אתה שם לב למה שקורה בעולם התרבות הכללי, אתה תראה את ההתלהבות הבלתי סבירה. זאת אומרת, זה כמו שמישהו הכי מפורסם בעולם יגור בתל אביב ויגדל פה את הילדים שלו, זה כאילו בלתי נתפס, שדווקא במה הכי מפורסם בעולם. כשאתה אומר עולם התרבות הכללי, מה הכוונה? זה קצת כללי למדי. מי הם המתלהבים, איפה הם מתלהבים, ואיך מובט התלהבותם, ואיפה פגשת אותם? אני פוגש אותם, אתה יודע, דרך כותרות שאני קצת עובר פה ושם. ועולם התרבות הכללי מבחינתי זה עולם התרבות שהוא לא שלי. הוא לא שלי. הוא לגמרי לא שלי. ואני לא חושב שהוא הרבה אנשים אחרים שהם קצת אולי דומים לי בתפיסת החיים שלהם. אני לא חושב שיש מקום לתרבות בידורית שהיא גסה, אלימה, מוקצנת. אני לא חושב שזה עושה טוב לנשמה של בן אדם. אני לא עכשיו אצפה בסרט של טרנטינו, גם אם תשלם לי, אני חושב, מכיוון שזה כולל דברים שאני לא מאמין שהם טובים לי לצפייה, אוקיי? עכשיו, אני בעבר צפיתי ואהבתי מאוד את הדברים, אבל אני חושב שזה לא טוב. אני לא חושב שזה עושה טוב בעולם. זה נקודה דווקא שיש מה אולי לפתוח אותה קצת. מה? האם יש מקום או אין מקום לתרבות או לסרטים שיש בהם מן האלימות או מן הפראות או מן התפוז המכני של... אוי, ואתה מזכיר פה שמות של דברים שכסטודנט לקולנוע כמובן שיצא לי לצפות בהם, אבל לא בכל הקטעים, ויש קטעים שאתה פשוט מסתיר את המסך, שאתה לא יכול לראות את זה, זה פשוט עושה לך רע, רע פחות ורע יותר, ו... אתה יודע, שמשלבים אלימות עם אירוניה והומור, נוצר תמהיל שכאילו הכל טוב. ואני לא חושב שזה טוב לנשמה שלנו, זה מה שאני חושב, יהיו כאלה שיגידו שזה לא מזיז להם, זה גם מה שאני אמרתי לעצמי, שזה לא מזיז לי. לא, אני לא חושב, אני לא נכנס לדיון הזה מצד מזיז או לא מזיז, אלא בוא, כך אפילו לצורך העניין, אני לא זוכר, מי אמר לי את זה פעם, כשהיה לנו דיון כזה, אז הוא אמר, תראה, את הצד של לא לראות דם ולא לראות מלחמה ולא לראות אכזריות, זה דווקא למי שגדל בישיבה או בבית מדרש או בזה, יש בזה הרבה מן הפיתוח האוטומטי והטבעי שכל הזמן מקבלים, ודווקא לקבל תעצומות ואיזשהו וייב של גבורה או אומץ או מוכנות לצאת ליום קרב, מעין סימולציה אם תרצה, דווקא אפילו אם אתה הולך מהזווית כאילו הכי אינטרסנטית, טכנית, לימודית, מתודית, חינוכית, מסילת ישרימית בתוך עולם הקולנוע, דווקא משם יש לפעמים אופציה שיכולה לקבל חיזוק למשהו שיש בו מן התקיפות. אני לא חושב אבל שזה הולך למקום של אדם יגיד לך, בוא תראה איזה סרט בידורי כזה או אחר של טרנטינו, ותשב ותתחזק מזה רוחנית. מה זה בידורי? מה זה בידורי? בידורי, בסופו של דבר זה סרט שהוא אמור לבדר אותך, הוא לא אמור לתת לך תעצומות, לתת מלחמת מצווה עכשיו בבעל פאור, או whatever, במי. סרט שאמור לבדר אותך, זאת הגדרה שמי מגדיר לאיזה סרט כמטרה שלו. ומה זה המשפט האלמותי הזה שאי אפשר להתחזק רוחנית מסרט קולנוע? לא אמרתי מסרט קולנוע, אמרתי מסרט קולנוע שלא נוצר על ידי אנו רצים. לא אמרתי, יש לי שאלה אחרת, ואפילו אני לא יודע אם זו שאלה, כי אני חושב שאני קובע את זה לעצמי, שלצפות במשהו שהוא אלים או גס זה לא עושה לך טוב הנשמה, זהו, זו אמירה מוחלטת, באופן מוחלט, אני לא מתווכח על זה, לא תלוי הקשר, לא תלוי כלום, באופן ככה טוטלי ואלים, ככה אני רואה את זה.
אז בכל מקרה, הטרנטינו שהגיע לארץ, קרה כאן משהו מוזר, ומדורי התרבות, או הבידור, או הרכילות, או איך שתקרא להם, מתלהבים ממנו עד אין קץ. בכל תמונת פפראצ'י שהוא נתפס בג'ימבורי, אנשים פשוט... פפראצ'י או פפראצ'י? אני אומר פפראצ'י, כי יש לי נטייה לשים פסיקים בכל דבר. גם למעלה וגם למטה. עכשיו, הסיפור של פפראצ'י שתופס אותו בג'ימבורי הוא פשוט אדיר, כי תורה אנשים מתלהבים, עצם הכתב מתלהב והתגובות עוד יותר, וזה כאילו, וואו, איך פגשנו את האל הזה כאן בתל אביב, זה לא ייתכן. שדווקא הוא, הבמאי הכי מפורסם בעולם שעדיין רלוונטי, כי אתה יודע, מי מתייחס היום לבמאי, חוץ מחובבי קולנוע שזוכרים שאיזה שם של במאי יש על שמו מסעדה, או מישהו מכיר את השם שלו שמתגלגל בלשון טרנטינה, וכל אחד מכיר אותו גם אם הוא לא סטודנט הקולנוע. אני חושב שזה אפשר למנות אותם על אצבע על אצבע אחת, תרצה, קח עוד כף יד כדי למנות את הבמאים שאנשים שולטים להם בשם וביצירה שלהם. מעבר להערכה האומנותית ולאוסקר. אז זה שהוא הגיע לישראל וגר פה ונשוי לישראלית וילדיו יהודים על פי ההלכה, זה משהו בא לתואר שחייבים להתבונן בו, ותכף אנחנו נעבור לדבר הבא. מה בדיוק קורה כאן עם טרנטינו? לפי התיאוריה שלי, ששוב, היא תיאוריה סיפורית, לא חייבים לקחת אותה קשה, אבל זאת התיאוריה שתכף נדבר עליה. אלעד, רצית להגיד משהו, אני רואה אותך ממש משתוקק. שתי נקודות, אחד, את אומרת, רק הוא רלוונטי, רק אותו מכירים, כאילו ההכללות האלה, הן ממש לא יורדות לי בגרון. מי אלה שמכירים? מה זה רק הוא רלוונטי? רק הוא רלוונטי בעיני מי? אתה מדבר על העולם הכללי, העולם הבידור. מי זה העולם הבידור? תן לי. העולם הבידור זה העולם של המגזינים והרכילויות, העולם של אנשים שרואים סרטים בתור משהו לבלות ולהעביר איתו את הזמן, העולם של אנשים שרואים סרטים בתור אמנות, בתור משהו שכן מרים אותם גבוה, העולם של אנשים שלומדים בבית מדרש ולא נחשפים לכל הדברים האלה, לדקויותיהם. כאילו, יש פה הכללות גסות, נחרצות וטוטליות שאני לא מצליח להלום אותם עם ליבי. אז בוא אני אהלום לך אותם עם ליבך. הסיפור הוא מאוד פשוט, אלעד. כשאנחנו מדברים על קולנוע, זה לא אמנות שהיא כמו מוזיקה. שכולם יש מוזיקה להמונים, מוזיקת מיינסטרים. שאני שואל בקולנוע, מי הבמאי המפורסם ביותר בעולם, שגורם להתעניינות הכי גדולה בעולם, כן? אני שואל בן אדם מהרחוב, ושואל את אותה שאלה, בן אדם מפקולטה למשפטים, ובן אדם מבית ספר גבוה לקולנוע בניו יורק, ובישראל ובבולגריה, אוקיי? את אותה שאלה. ושואל את האנשים שהולכים לקולנוע וחובבים קולנוע ולא מבינים בתחום, בניואנסים ובמקצוענות של הקולנוע. שואל אותם, מי הבמאי שקופץ לכם לראש כרגע? תן לי שמות של במאים מפורסמים, זה בטוח שכולם מקפיצים ראשון או שני, ספילברג, טרנטינו, זה לא, אין כאילו, כן, זה די ברור, זה די, אתה יכול לבדוק את זה, אני חושב שכדאי לבדוק דברים כאלה. אני חושב שכדאי לבדוק את זה, וזה די ברור, כי מי שמכיר למשל את האחים כהן, בטוח מכיר גם את טרנטינו, ומי שמכיר את ספילברג, מכיר את טרנטינו. אתה יכול להתווכח על זה, אבל בוא, יש לך סטטוס, יש לך צופים, יש לך מעריצים, יש לך אוהדים. לך על זה, תוציא סקר, אני אומר את הדברים שלי, כי זו דעתי וזו השערתי וזו כפרתי, אבל אני לא הולך... זה אני מוכן לשמוע, ברגע שסייגת את זה, ברור ש... שמע, זה פודקאסט אישי והכל מסויג, וזה לא עכשיו מחקר, זה שיחת חברים, ומי שרוצה להתווכח על זה יכול, ובוא, תשמע, אין לנו את התקציב להוציא סקר עכשיו של מין הצמח, שתעשה סקר מי הבמאי המוערך והאהוב ביותר, והמצליח או הפופולרי ביותר בארץ בעולם. אין לנו את האפשרות הזאת לצערנו, אולי בהמשך, שיהיה לנו את הכלי תקשורת הענק משלנו, שתוקצב היטב על ידי המממנים. עכשיו, מה שקורה הוא שהטרנטינו כרגע, שהוא נמצא בארץ, נשוי לישראלית, ילדיו על פי ההלכה הם יהודים, זה אירוני, אבל תחשוב שהילדים, מבחינתי, איך שאני מסתכל על זה, בהתבוננות שלי גרידה, הילדים של הבמאי המפורסם המצליח ביותר בעולם והמוערך שידוע באהבתו העזה לקולנוע, והוא גם סלב מעבר למאחורי הקלעים, הוא סלב כדמות, כן? הוא לא במאי כזה, אף אחד לא מכיר את הפרצוף שלו. הם יהודים, והם גרים בישראל. איך זה מתגלגל ככה? והסרט העשירי של טרנטינו הוא הדבר שכולם מדברים עליו, מתי זה יקרה? כי הוא אומר, אני עושה 10 סרטים, לא יותר. מי זה האדם שמביא לנו את הדבר הזה? והוא אומר... הסרט העשירי שלי יעסוק מבקרת קולנוע, ככה מפורסם בכל מיני מגזינים ברחבי העולם, וכולם מדברים על זה, זה הדבר הבא שקורה בתחום הקולנוע, שאלו אותך מה האירוע הבא שמחכים לו, זה זה. אולי
עוד כמה דברים כמובן, אבל ברור שזה בשורת הרעים הראשונה, הסרט האחרון של טרנטינו. תריץ גוגל ותראה כמה מדברים על זה, זה לא איזה משהו שאני עכשיו ממציא. וכשהוא מגיע, ואומר לעצמו, אני גר בישראל, ואני הולך לבקר את החיילים בדרום, וזה קרה, והוא מדבר איתם, וחוזר ארצה לתל אביב. ולאחר תקופה של כמה שבועות, כמה חודשים, הוא מכריז הכרזה דרמטית שהסרט בעצם, שכבר תוכנן, וכבר דיברו על אנשים שמלוהקים לסרט, שנקרא מבקרת הקולנוע, שם זמני או משהו כזה, הסרט הזה נגנז. זה לא דבר שקורה בדרך כלל במאי, אחרי שזה יוצא, וכבר מתחילים לדבר על זה. כל שכן שזה הסרט העשירי שלו, שמן הסתם, הוא לא סתם יזרוק רענות לאוויר. ולאחר מכן, כן, מספרים לנו בדיווחים, שלמה הוא גנז, לא ברור, ידוע, כנראה, ככה לפי ההשערה, אולי אפילו מעבר להשערה, ותקרא באינטרנט, במקומות כאלה ואחרים, שהוא מצא פרויקטים אחרים מסקרנים יותר. עכשיו אני שואל אותך שאלה אלעד, המלחמה תפסה אותך נכון כיוצר? מה עשית במלחמה? אני ראיתי מה עשית. יצרת מלא סרטונים קצרים. העלית מלא סרטונים קצרים, נכון? זה האמנות שלך, ליצור סרטונים, סרטים, ופה לקחת, לחסת על כל דפשה של הגז. עכשיו טרנטינו הזדעזע בטוח ממה שקרה, והוא לקח את עצמו בידיים ואמר, חברים, להתעסק עם דם ואש ותמרות עשן, כמו שעשיתי עד היום, זה שטות מוחלטת לעומת מה שעכשיו אני, הסיפור המטורף שקורה כאן, שאנשים משווים אותו לגמרי לשואה, עם ישראל בארצו מותקף בצורה כזאת הזויה לחלוטין, זה די ברור שהוא הולך ככל הנראה לפי השערתי לעשות סרט או סדרה על אירועי תשפד. זו דעתי, ותראה איך מכוון הכל כמהלך שמימי, במאי זוכה באוסקר צעיר, מגיע משום מקום, לא למד קולנוע בכלל. עובר איזה תהליך של סרטים של אלימות שאני לא חושב שזה נכון לצפות בהם בכלל, וגסות. וכולם אוהבים את זה למרות שזה אלים וגס, כאילו, בדרך כלל דברים כאלה לא מגיעים למיינסטרים. אתה יודע, סרטים אלימים תמיד היו, גסים תמיד היו. אבל זה נישה, אתה יודע, אנשים כאלה שיש להם את הקטע שהם אוהבים את זה. וזה מגיע למיינסטרים, והוא מגיע לאהבה, וגר בישראל, מביא ילדים בישראל, גם, וכולי, ילדים יהודים על פי ההלכה, הוא חווה את המתקפה בדיוק שהוא כבר פה, ולא שם, מגיע לבקר אותם. תגיד לי אתה, אם היית טרנטינו, היית ממשיך את תפקד כרגיל ותעסוק לי בסרטים שלא רלוונטיים למציאות, על איזה מבקרת קולנוע שלפני 50-100 שנה? או שהיית עושה סטטוס על מה שקורה עכשיו? משהו שישפיע באמת על המציאות, שייתן תפיסה אחרת לעולם, ורק הוא יכול לעשות את זה. כי למי יקשיבו עכשיו? לישראל שלא יודעת כל כך להסביר את עצמה. אתה מבין שאם טרנטינו עושה סרט, הוא רווחי, בטוח. סוני מחזרים אחריו, לא אכפת להם התסריט, הם רוצים את התסריט של טרנטינו. את הסרט הזה. תחשוב שזה במה שמוציא סרט, הוא נהיה רווחי, עושה מאות מיליונים, בכל העולם, כל מי שמתעניין בקולנוע ומעבר, רואה את הסרט הזה. כמה זה יכול להשפיע לעולם? הרבה יותר מכל דבר אחר. זו דעתי. וזו התיאוריה שלי, ואלעד, אני רואה שאתך עם חיוך קטנטן, מה ברצונך לומר לנו כאן? שהרחקתי לכת? אני לא יודע, נראה לי הדבר הכי פשוט זה פשוט לשאול את הבן אדם, מה שראית הבא שהוא עושה במקום לשער השערות. אני לא חושב שהוא יגלה לך ולא... ולמישהו את הדבר הזה. ויותר מזה, כאילו, זה קשת סיפורית חביבה, אבל מה... אז תודה קודם כל על המחמאה המקצועית. מה אני יוצא ביד מהמופע? מה התמה בתוכן של ה... אני חושב שהעולם מנוהל על כל מיני ידי מהלכים שמימיים, שלא תמיד אנחנו מבינים אותם אונליין, כן? דברים טובים ודברים שנראים לנו פחות טובים, אבל העולם הולך לכיוון מסוים. ושוב, זה קשה להיות החלטי, ולכן אני אומר את זה בהומור ובשעשוע ובקטע משחקי מסוים וחידתי. אני לא עכשיו הולך לכתוב על זה תזה. כותב על זה טור. מדבר על זה בפודקאסט, אבל הדרך הזאת של התבוננות, לראות איך הדברים מסתדרים, ואיך הדברים מכוונים, גם אם אני לא חותם עליהם עכשיו, ב-100%, כי בסוף לא אני מכוון את המציאות, היא דרך מעניינת וחשובה. כי אם אתה מסתכל על דברים במבט של התבוננות, אז זה כמו שעשיתי סרט מדריך למתבונן האמיץ. אתה מתבונן על החיים אחרת. אתה אומר, גם, זה נוגע גם לפן האישי של החיים שלנו. אתה כאלה, אני כנדב, אתה יכול להיות כאדם מסכן כל חייך, נדפקת. ואתה יכול להגיד, רגע, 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 רגע. הרי או שמגיע לי עונש כי עשיתי כמה טעויות, או שפשוט אני עשיתי את הכל טוב ונכון, הייתי בסדר, אין לי מה למרק כאן איזה חצ'י, וואי, מישהו צריך להניש אותי. אז מה קורה כאן? למה הדברים מסובכים?
למה הקשיים האלה ואחרים? אז אתה מתבונן ואתה מגלה חמלה, אתה מגלה חסד, אתה מגלה איך הדברים מכוונים, אתה מסתכל בעין טובה על דברים, ואפשר לקרוא לי נאיבי, ואפשר לקרוא לי פתטי, אבל הכל בסדר, זה לא מעליב אותי, כי אני חושב שזו בחירה להסתכל, אני בחרתי להסתכל בדרך הזאת, ושוב, אני כאדם חשדן, כאדם לא נאיבי, כאדם שיודע ציניות מהי, וזה לא חדש, אני בוחר להסתכל על החיים בהתבוננות, כי אני אומר לעצמי, אנחנו חייבים להסתקרן לגבי מה שקורה כאן. כמו כל סרט, תגיד, התסריטאי הגדול ביותר בעולם, זה בורא עולם, הוא ברא תסריט. התסריט שלו הרבה יותר חזק מכל תסריט שאני ואתה נכתוב, ויכתוב התסריטאי הכי מוכשר בעולם. אז בואו נסתכל על הסרט הזה, ולא ב-4K, ב-3000K, ונבין את הסרט הזה. ולא נפחד להבין את הסרט, גם אם הוא לא בטוח. הספקות האלה שאתה מעורר, שאתה אומר, תשמע, יש לך תיאוריה, הן בעצם אומרות כאילו, עזוב אותך, המציאות לא מובנת, אין דרך להבין לא, אותך. לא, לא, לא. אז מה? לא, לא. אז מה? הרחקת נדוד. הרחקתי נדוד שוב? העיקרון שאתה אומר של זה שזה נותן משמעות לפרטים עלומים כשמקבלים להם פשר מקיף דרך קשת רחבה של... דרך התבוננות, פשוטה. כן, זה כל... בר מירב דחד יומה. לא יודע אם בר מירב דחד יומה, דחד יומה בדרך כלל הוא עסוק בפרטים הראשונים, אבל... וברוחת צהריים שמגישים בצהריים שם. אני יודע, כאילו זה דרך טובה גם להתמודד עם טראומה, לאבד את הסיפור, לספר אותו מחדש, אבל אם אנחנו חוזרים למלחמות. אבל לא, אני רק, האירורים שלי הם על הרכיבים שמרכיבים את הקשת פה בסיפור הזה, פשוט זה... אבל שומע? אוקיי, אז תשמע, אני קודם כל שמח כי בתחילת השיחה יצאתי כאן, אמרת לי שיש לך, אין לך מה להגיד ורק לערער את יסודות ההתבוננות הזו במילים הרעות. והנה, הגענו לנקודה שבה חיוך על פניי וכוס מים בידיי, ואין לי אלא לעבור לנושא הבא שלנו, שאם תרצה אנחנו נחתוך וכרגע נעבור לנושא חדש בפודקאסט הבא, או שנמשיך איזה היום כי פינו מלא שיר רק היום. לחתוך, אתה מסמן לי ככה. חיים לחיים. פרק הבא, יוטיוב שורטס, פרק לאחר מכן אורי גרודר, הבמאי של עוד ניפגש בוורדס ובכלל הרבה דברים שהוא עשה.